ארבע ועשרים.
רפליקה בארץ, אם אתה קונה בארץ רפליקה, אולי 150 שקל בין נכנס, אתה מורד. כן, אבל יש אתרים שהם מזמינים שם, אפשר להזמין שם באוטומטית. האמת שיש לי חבר שמזמין מלא שם רפליקות, אז... יש אתרים טובים. רגע, כמה עולה מקורית כזה? 10 שניות, אלא אם כן היה... אנחנו בדרך כלל עד... בסדר. וואלה, רפליקות טובות היום. אין ש-40% הנחה באדידס, אם אתה רוצה. אין באדידס כבר... כן, אחי, ברגע שיוצא כמה... זה הרבה! זה בערכה! איתן, רק הגנר, רק הגנר! עוד פה, עוד פה! שתיים או שלוש! אני בטוח שזה ישתלף לי מתי. הייתי להכין את זה בעולם. שתיים או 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 שתיים תביא, אחי, יש לי חושב של בוסה מקורית לפני מלא זמן וגם לי... עם הכביסות זה מתקלף, אין מה לעשות. זה מתקלף כל דבר, לא? אין מה לעשות, אם אתה שם... מה, בגדים אסור, אתה יודע שאומרים שאסור לשים בגד הכי חוצה בשמש. זה מה שמשנה את החוצה. אבל אין מה לעשות. כן. מייבש אותה. מייבש עוד יותר קצת. לא, מייבש הכי מזה, זה מקווה שתשארו את זה. אנחנו גם לא. אין לי מייבש גם. בתוך הבית, כן. בחורף אנחנו נכנסים בתוך הבית. אתה יודע כמה פעמים נהרסתי בגדים בשם, שנייה נתפס. חצי דקה לסוף הערכה!
יאללה פנדלים. אורי, תן לי רק פנדלים.